השוטרים החסרים מירושלים ממשיכים לענות אותי גם במשך כל הלילה. הם עינו אותי וחשמלו לי את המוח, וגם עכשיו התעוררתי בגלל מה שהם עשו לי במוח ולא באופן טבעי. יימח שמם וכל המוח שלי ככה. וזה משהו שהם עשו החסרים האלה. בשעה 6:22 3 במאי שנת 2023, ואני אמשיך לעשות תיעודים גם עכשיו שאני מדבר. הם עושים לי זז, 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 כל מיני כאלה דברים חשמליים, דברים חשמליים שיהודים ממשים ושיהודים עושים. ואני חוזר על כל הדברים שאמרתי, ובינתיים אני לא אמחק אף סרטון שלי, שיהיו בו ככל שיהיו בו דברי גנאי חמורים וקשים, שיהיו בסרטון אני לא מוחק, עד שאני אשאר בצורה נורמלית ותעורר בצורה נורמלית. זה הכל. כל מעשה יש מחיר, ולכל דבר יש מחיר, ולכל מחיר יש את יום הדין שלו, וגם היום הדין שלהם יגיע. הכל בסדר.